טוב. היום בערב אני רוצה שאנחנו נדבר ככה על חג שבועות, שאתה מתקרב אלינו. לא יודעת אם אתן יודעות, לא יודעות, זה החג האהוב עליי, אני קצת משוחדת, זה יום הולדת שלי. נולדתי ממש בחג, תודה רבה. כן, 32 שנים, בעזרת השם. אמן, תודה רבה, אמן. בעלי אמר כמניין לב, גימטריה לב, אמרתי, איזה... הרים לי. בקיצור, אז אני באמת, אני בכלל מאוד אוהבת את החג הזה, בלי קשר ליום הולדת, תמיד היה משהו שכאילו הייתי מחוברת אליו. והיה לי חשוב שהשנה נעשה ככה איזושהי הכנה באמת מאוד משמעותית, מאוד נכונה, מאוד עיקרית. אנחנו הולכות לקבל את התורה, חברות, זה מעמד שאנחנו צריכות להיות מוכנות אליו כמו שצריך. לא לבוא אליו באלן אלן, זה ממש מעמד מיוחד. וכשאני מתכוונת להכין את עצמנו, אני לא מתכוונת בלהכין רביולי ולהכין סלט ולהחליף מתכונים. להכין את עצמנו באמת מבחינה רוחנית ורגשית. עכשיו, זה לא רק האוכל. בדיוק, זה האוכל הרוחני. האוכל הגשמי הוא מצוין והוא טוב, אבל הוא תוספת. הוא לא העיקר. עכשיו, אחד ממנהגי החג זה באמת לאכול מאכלי חלב. נכון? כולנו יודעות, כולנו מכירות, ויש לזה כל מיני סיבות. יש בגדול כמה וכמה סיבות. אחת הסיבות ששמעתי זה שהיא אומרת בעצם שבזמן מעמד של קבלת התורה, כשהם בני ישראל היו שם בהר סיני והם שמעו את 10 הדיברות וכו' וכו' וכו', שם הם למדו את כל ההלכות של כשרות הבשר, של שחיטה ומליחה וכן וכל הדברים האלה. ובגלל שהם עדיין לא ידעו את הכל עד הסוף, אלא הם היו עדיין בתהליך של הלמידה, הם לא רצו לקחת סיכון והם אכלו מאכלי חלב. זה דעה אחת שאומרת למה אוכלים מאכלי חלב. אבל מה עם המן? המן זה היה בטעם בשר. זה לא היה בשר ממש. והצלב. הצלב גם לא, ממי שלי, זה היה בטעם. הכל היה בטעם של. הכל היה בטעם של. את מקבלת... בדיוק. איך חברה שלי שהיא מתעסקת בבריאות, והיא אחת כזאת שהיא בריאותית כזאת, אומרת לי, כל מה שכתוב בטעם, תתרחקי. כאילו, זה אומר שזה אוי ואבוי לך איזה חומרים דחפו שם. כן, כל מה שכתוב לך בטעם. אז כן, אבל המן היה נראה לי יותר בריאותי, זה היה באמת בטעם, הרי המן היה מגיע אליהם בצורה של כמו לחם, והסלב. והוא היה, הסלב אני לא פחות מעורה בסלב, לא יודעת, לא הייתי שם, לא חייתי בשנים האלה, אני לא יודעת, גם רציתי לבדוק. אבל נבדוק לך את הסוגיה. יש סיבה נוספת לגבי המאכלי חלב, שאותה אומר הרב אורי זוהר, זכר צדיק לברכה, שהיום, לא היום, השבוע, בג' בסיוון, תהיה יום פקודתו, יום פטירתו, 4 שנים. הזמן עובר ממש. אז הרב אורי זוהר נתן באמת איזושהי סיבה או תירוץ מאוד מאוד יפה. הוא מדבר על המהות בכלל של מאכלי חלב. הרי ממה מכינים גבינה, שמנת, חמאה? חלב. מחלב. אבל לא מסתם חלב, אלא מחלב שהחמיץ. זאת אומרת, החלב צריך לעבור תהליך של החמצה, ורק אחר כך אפשר להפוך אותו למשהו אחר, לגבינות המשובחות, לחמאה, לשמנת, לכל הדברים הטובים האלה. אם החלב לא יעבור תהליך של החמצה, הוא לא יהפוך להיות משובח כמו שהוא. ואת זה אנחנו יכולות להקביל לחיים שלנו. כי לפעמים אנחנו בחיים שלנו מחמיצות דברים. בסדר? לא תמיד הכל הולך לנו כמו שאנחנו רוצות, כמו שאנחנו מתכננות. אתם מכירות את זה שלפעמים אתם אומרות, וואי, איך לא הצלחתי, איך פספסתי, איך לא הלך לי, איך לא הצליח לי. אתם מכירות את זה? אז הרב אורי זוהר מקביל לנו את החלב לשם, ואומר לנו בעצם שכל ירידה היא לצורך עלייה. זאת אומרת שגם אם עכשיו את נכשלת, גם אם עכשיו החמצת, אוקיי? אז תביני שהולך להגיע משהו טוב בסוף. תסתכלי על התהליך שאת עוברת, על הדרך שאת הולכת, ולא על התוצאה בסוף. כי הנה, מחלב מוחמץ יצא לנו אחלה חמאה. מחלב מוחמץ יצא לנו גבינה בולגרית וצפתית וחלומי וכל הגבינות הכי טעימות ומשובחות שיש. אז מהחמצות שאנחנו עוברות בחיים שלנו, גם משם יכולים להגיע דברים מאוד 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 טובים. והדגש הוא באמת לשים את הדגש על הדרך. אוקיי? אני בטוחה שכל אחת מכן, אמא טובה ואמא מצוינת, שמגיעות אליה הילדים שלה, הבת שלה לצורך הדוגמה, התכוננה, למדה למבחן, חרשה, מה זה מסכנה, למדה, אין, הגיעה למבחן, פתאום איזה בלקאוט, פתאום שכחה, פתאום הלחץ השפיע עליה, קיבלה ציון לא טוב, נכשלה.
אז מה, תבואי ותצעקי עליה ותגידי לה, מה, למה הוצאת 60, למה הוצאת 50? לא, כי את יודעת שהיא למדה. את יודעת שהיא התאמצה, את יודעת שהיא עשתה תהליך, את יודעת שהיא עשתה כאן דרך. וזה בדיוק העניין של ההחמצה. לדעת להסתכל על הדרך. חכמינו זיכרונם לברכה אומרים לנו במסכת גיטין, אין אדם עומד על דברי תורה, אלא מי שנכשל בהם. תראו כמה חז"ל לא רק מעצימים את הכישלון, מייקרים אותו אפילו, הייתי אומרת. זה באמת משפט מאוד מאוד מיוחד של חז"ל, כי תחשבו על זה, כי דווקא כשאת נכשלת, דווקא כשאת נמצאת למטה, את אומרת לעצמך, זהו, מפה אין לי כבר לאן לרדת, את נמצאת כבר בתחתית, מכאן יש לך רק לעלות, אין לאן לרדת. ואז את מתחילה להסתכל במבט אופטימי יותר, במבט חיובי יותר, ומתוך המקום הזה את באמת יכולה להיות כלי קיבול כדי לקבל את התורה שלנו בעזרת השם. עכשיו, כולנו מכירות את הסיפור הידוע על קבלת התורה, אני משערת, כולכן הייתן בגן שושנה, שמעתן את הסיפורי מעשיות האלה שמספרים לנו מהגן, שהקדוש ברוך הוא בא עם התורה, והלך לכל מיני עמים ואמר לעם הזה, אתם רוצים לקבל את התורה? מה כתוב בתורה? אתם מכירות את הסיפור? לא? נספר לך. לא היית בגן שושנה? אני אספר לך. גם את לא מכירה? נספר. בקצרה. הקדוש ברוך הוא הביא את התורה, 10 הדיברות, בא לנו עם חוקים, עם הלכות, עם הכל טיפ-טופ, כמו שצריך, מתוקתק מסודר. והוא הלך לכל מיני עמים, לגויים, לעמי הארצות, ואמר להם, אתם רוצים לקבל את התורה? עכשיו הוא התחיל מהישמעאלים, הלך לישמעאלים. אמר להם, אתם רוצים לקבל את התורה שלי? אז הישמעאלים אומרים לו, מה כתוב לנו בתורה? מה כתוב בתורה שלך? בתורה כתוב, לא תרצח. לא תרצח, ישמעאלים, הערבים, עם מחשימם, אצלם לא תרצח, זה ב-DNA, איזה לא תרצח? מה פתאום? לא, כבד עלינו, לא תרצח, אנחנו לא יכולים לקחת את זה על עצמנו. טוב, לא צריך. הלך לעם אחר, הלך למואבים. מואבים, אתם רוצים לקבל את התורה שלי? מה כתוב בתורה שלך? כתוב, לא תנאף. לא, מה, נראה לך, איך אנחנו לא מסוגלים לשלוט על היצרים שלנו, זה... לא רוצים את התורה. הלך לעם אחר, רוצים לקבל את התורה? מה כתוב בתורה? כבד את אביך ואת אמך. לא, מה, כבד עלינו? מה זה כבד את אביך ואת אמך? אנחנו רגילים שההורים שווים, שאנחנו זה, אין לנו מה עכשיו להסתכל עליהם, לכבד אותם. לא, תודה, לא צריך. טוב, אנחנו נמשיך, חברות. אנחנו התחלנו ככה לדבר על חג שבועות, על קבלת התורה, ודיברנו על למה אוכלים מאכלי חלב, על באמת ככה... על כמה מנהגים, והמשכנו לדבר על הסיפור הידוע של קבלת התורה, שאמרנו שמספרים את זה בכל גן ילדים, סיפור מעשיות, שהקדוש ברוך הוא לקח את התורה שלו ועבר בין העמים, ואף עם לא היה מוכן לקבל את התורה, כל אחד מסיבותיו שלו. עד שהוא מגיע לעם ישראל עם התורה שלו. והוא אומר להם, עם ישראל, אתם רוצים לקבל את התורה שלי? ועם ישראל, בלי אפילו לשאול מה כתוב בתורה, מה הם אומרים לו? נעשה ונשמע. עכשיו תראו, לא נעים לי להגיד, אולי קצת לנפץ פה איזושהי בועה יפה על הסיפור המתוק הזה, אבל זה לא נשמע לכם, כאילו זה קצת איזושהי ברירת מחדל כזאת, כאילו אף עם לא היה מוכן לקבל, אז מה, באת לעם ישראל? סליחה, אנחנו העם המובחר, תבוא אלינו מלכתחילה, מה זאת אומרת? ואם הם היו מוכנים לקבל, אז אנחנו לא היינו מקבלים את התורה? רגע, אבל אז לא היינו העם המובחר. למה? הוא הוציא אותנו כבר ממצרים, כבר היינו אחרי יציאת מצרים, בטח. עברנו תהליך, מה זאת אומרת? אנחנו כבר חברים של הקדוש ברוך הוא. כן. אז יש תירוץ מאוד יפה לסיפור הזה. אתם יודעות, מכירות את המושג הזה, מכרז תפור מראש? מכירות את זה? שהמדינה מפרסמת מכרז, אני צריכה רואה חשבון למשרד ככה וככה, שסיים בטכניון בין אוגוסט למרץ 2021, שהאות הראשונה של השם שלו מתחילה באלף, והאות האחרונה, פתאום מכרז נשמה, שתפור לבן אדם מאוד מאוד ספציפי. אז כל הסיפור של קבלת התורה הוא מכרז תפור מראש. מה זאת אומרת? הקדוש ברוך הוא מלכתחילה ייעד את התורה לעם ישראל. אבל לפי הפרוטוקול, הוא אמר, אני אלך, ואני אשאל, הרי אני יודע שהם לא יהיו מוכנים לקבל, אני מכיר אותם, הרי הוא ברא את העולם, הוא לא מכיר את כל העמים שיש כאן. אז הוא אמר, אני יודע אם יש לי עסק, אני יודע שהם לא יהיו מוכנים לקבל את התורה, אבל אם אני לא יבוא אליהם וישאל אותם,
אחר כך יגידו, מה זה, אתה עושה פה פרוטקציות לעם ישראל? אתה לא נותן לנו אפילו הזדמנות לחזור בתשובה, אתה לא נותן לנו אפילו את האפשרות להשתדל, את האפשרות להתאמץ. אז הקדוש ברוך הוא אומר, בשביל הפרוטוקול, אני אעבור אליהם, אני אעשה את הסיבוב הזה. אבל בתכלס המכרז הזה תפור מראש. השם כרת ברית עם בני ישראל הרבה שנים אחורה, באזור 400 שנים אחורה, בברית בין הבתרים, שהקדוש ברוך הוא כרת ברית עם אברהם אבינו ואמר לו, אמר לאברהם, עם זרע זרעך אני קוראת ברית עד עולם. זאת אומרת, אני ואתה וכל הזרע שיצא ממך, אנחנו עד עולם ביחד. והקדוש ברוך הוא הוכיח את זה ביציאת מצרים, הוכיח את זה בקריאת ים סוף, הוכיח את זה בעשרת המכות, כל כך הרבה מופתים שהוא עשה להם. כל הסיפור הזה היה בסך הכל 50 ימים לפני קבלת התורה. זה היה מאוד מאוד טרי, זה לא שעברו תקופות של שנים. אבל אתם יודעות מה הכי מדהים? איך מזה שאף אחד מהעמים האלה לא רצה לקבל את התורה, בסוף מה קרה? בסוף ערכים ומצוות שכתובות אצלנו בתורה מתקיימות גם אצלהם. ואיפה אנחנו רואות את זה? ממש בצורה מוחשית. בכל העולם יש חוקים שאוכפים אותם. חוקים כאלו אוניברסליים, הייתי קוראת לזה, מתוך אמנות אולי של זכויות אדם, אולי כל מדינה והחוקים האישיים שלה, אבל זה חוקים שכתובים לנו בעשרת הדיברות שהם לא היו מוכנים לקבל. לדוגמה, לא תרצח. כל מדינה הגיונית ונורמלית בעולם, שמישהו הולך רוצח מישהו, מקבל על זה עונש, נכנס לכלא, שמאלה, נכנס לכלא, יש מי שמטפל בו, יש מי שנותן לו איזשהו עונש. זה לא רצחת ויאללה מחליקים לך את זה ומבליגים לך, לא תרצח, והם לא היו מוכנים לקבל את זה, אל תשכחו. אני השם אלוקיך, הדיבר הראשון ואולי הכי חשוב שלנו בכל 10 הדיברות. על פניו זה נשמע קצת כאילו, רק אנחנו היהודים יש לנו את השם יתברך, את האלוקים שלנו. אז למה אני אומרת לכם שמקבלים את זה המון? שהקדוש ברוך הוא קראת את אותה ברית עם אברהם, כל העולם בצורה מוחלטת עבד עבודה זרה, עבד אלוקים אחרים. זאת אומרת, כל מה שבא ליד, כוס, טלפון, שולחן, כיסא, כל דבר, אבן שהייתה על הרצפה, היו אומרים, אתה אלוהים, עובדים עבודה זרה, משתחווים לו. תבינו את הרמה של כמה עבודה זרה הייתה שם. אולי 0.005%, וגם שם אני מגזימה ומקצינה, היו מאמינים בקדוש ברוך הוא. לעומת זאת, היום, אנחנו בשנת 2026, קרוב כמה יש לנו בעולם? באזור 10 מיליארד אנשים? בערך, פלוס מינוס? קרוב ל-40-50% מהאוכלוסייה בעולם מאמינים באלוקים. לא בהכרח שזה באלוקים שאנחנו מאמינים, אבל גם הנוצרים מאמינים באלוקים שלנו, הרי התנ"ך הם גם מאמינים לפיו. האסלאם הם גם מאמינים בתנ"ך, גם הם, גם המוסלמים, גם הנוצרים וגם היהודים, כולם, אני השם אלוקיך. כולם מאמינים פה באיזשהו אלוקים, שזה לפחות 50% מהאוכלוסייה בעולם. אתם מבינות איזה שינוי קיצוני ומטורף? יותר מדי, שמור את יום השבת לקודשו, גם אחד מ10 הדיברות שלנו. פעם, לפני הרבה מאוד שנים, לא היה קיים כזה יום מנוחה. פעם, לפני שקמה מדינת ישראל, ובאמת היו גרים בארצות אחרות, ארצות הברית, בריטניה, צרפת, איך היהודים, אלה שהיו מאמינים ושומרים שבת, איך הם היו מתנהלים שם? היו עובדים מראשון עד חמישי, שישי שבת לא עובדים בגלל שבת, יום ראשון מפטרים אותם, מיום שני מתחילים עבודה חדשה, אותו דבר, עד חמישי, שישי שבת לא עובדים, מפטרים אותם, וככה הלאה, כל שבוע עבודה חדשה. ככה היה עובד העולם. אף אחד לא היה מקבל את זה שיש ליהודים יום מנוחה. והנה היום, רק שבת האחרונה, מה ראינו? נשיא המעצמה הגדולה בעולם, נשיא ארצות הברית טראמפ, מה הוא קרא בשבת האחרונה? ראית את זה, אורנה? הוא אמר, היה להם איזה משהו מיוחד באותו זמן, זה היה יום העצמאות של אמריקה או משהו כזה, לא בדיוק זוכרת מה העניין, והוא הוציא ממש כרזה ואמר, אני קורא לכל היהודים בעולם לשמור את השבת הזאת להצלחה. תגידו לי, נשיא ארצות הברית קורא ושלנו בארץ לא, איפה אנחנו, באיזה עולם מתוקן אנחנו חיות. אבל אתן מבינות מה אני מסבירה לכם? דיברות וחוקים שאז לא היו מוכנים לקבל, אנחנו רואות במוחשי
איך היום תרצו או לא תרצו, הם ירצו או הם לא ירצו, זה מתקיים אצלנו. ועדיין, יחד עם זאת, במעמד הר סיני, בני ישראל אומרים להשם יתברך, נעשה ונשמע. באיזה היגיון הם מצהירים ואומרים נעשה ונשמע, לוקחים על עצמם משהו כל כך גדול, בלי לברר, בלי לשאול איזה חוקים כתובים, אנחנו יכולים לעמוד בזה, מה כתוב שם, מה צריך לקיים. כשאת הולכת לחנות ואת הולכת לאסוף משלוח שהזמנת, את לא מציצה בשקית לראות שזה באמת מה שהזמנת? את לא לוקחת חתול בשק והולכת, את מסתכלת. אז איך פה, תורה, ריבונו של עולם, מביאים לכם עולם ומלואו, מה אתם קונים חתול בשק? איך אתם לא שואלים ולא בודקים? מה כתוב לכם? מה כתוב לכם? מה אתם מתאים לכם, לא מתאים לכם? מפרש את זה הרב משה לוי, זכר צדיק לברכה, ונתן דוגמה. כשאת מקבלת מתנה, בעלך בא, קונה לך מתנה, אומר לך, אשתי היקרה, אשתי האהובה, אני אוהב אותך, קניתי לך מתנה. מה את עושה? האם את באה אליו ואת אומרת לו, רגע, מה יש במתנה? רגע, אני רוצה לראות, אולי המתנה הזאת מתאימה לי, לא מתאימה לי. רגע, מה בתמורה למתנה? מה אתה רוצה? מה אתה רוצה בתמורה? אני רוצה רגע לבדוק, להסתכל, סליחה, לפני שאני מקבלת את המתנה, תן לי להסתכל. איזה אישה בעולם עושה דבר כזה? אף אחת. למה? כי את מקבלת מתנה, את אומרת תודה ולוקחת, כי את יודעת שמתנה זה משהו טוב. את יודעת שאם בעלך קנה לך מתנה, בוודאי שזה יהיה משהו שיהיה לך טוב, שיהיה לך נעים, שהוא רצה לשמח אותך, שהוא חשב עלייך, שהיה פה איזשהו תהליך. והנה, כאן הקדוש ברוך הוא יורד ממרומים ומעניק לעם ישראל מתנה. מתנה, את התורה. ועם ישראל, כן ממי. לפני כן היה איזשהו ענן או איזשהו משפט שהשם... זה היה בעשרת הדיברות. את מתכוונת שאני מבלבלת? לא, את מדברת שיצאה בת קול מהשמיים והכריזה, על זה את מדברת? איזשהו ענן, הם ראו איזשהו משפט, עמוד האש. כן, עמוד האש ועמוד הענן ליוו אותם בכל התהליך שלהם במדבר. בעקבות המשפט ומה שהם ראו נגד העיניים, אז הם היו, אוקיי, אם זה ככה, ברור שאנחנו נאמין, ברור שנקבל את התורה. אז אומרים בהקשר הזה, שכשהם קיבלו את התורה יצאה בת קול מהשמיים, ובאמת הכל היה אש ותמרות עשן, וכל האווירה הייתה אווירה של קדושה, וזה מה שהכניס אותם לתוך הדבר הזה, נכון. ואומרים, שמעתי פשוט את נכון. הרב זמיר. הרב זמיר, קודש קודשים. עכשיו לפני שבאת. כן, נכון, את צודקת. כשבני ישראל שמעו את כל בלי לשמוע עדיין את עשרת הדיברות, רק חוו את האווירה, את ההד ואת הקולות ושופרות וכל מה שקרה שם מסביב, זה כבר הכניס אותם, ומסופר שכל העולם עמד דום. מה זה דום? ציפורים לא צייצו, עגלים בים לא זזו, הים שטוח, הרוח שקטה, ממש כולם דום. למה? כדי לקבל את התורה. אז כשאנחנו מקבלות מתנה, כשהקדוש ברוך הוא מביא מתנה, אנחנו באות ושואלות עליה שאלות, שאנחנו אומרות תודה ואנחנו לוקחות. אני, כמו שאמרתי, רוצה להזכיר לכם, שבני ישראל במעמד הר סיני היו 50 ימים אחרי יציאת מצרים. תקופה מאוד מאוד קצרה, הם היו במצב רוחני אומנם מאוד ירוד, כי הם חוו את כל מה שהם חוו במצרים, אבל עדיין הם הבינו שאם הקדוש ברוך הוא זה שהוציא אותם ממצרים, זה שעשה להם את הניסים, את המופתים, את 10 המכות, את קריעת ים סוף, זה שכל כך דאג להם, אם הוא אומר להם אני רוצה להביא לכם משהו, בוודאי שזה יהיה משהו טוב, בוודאי שזאת תהיה מתנה. הם יודעים שמי שהוציא אותם מעבדות לחירות לא יעשה להם משהו רע, ולכן הם באמת נתנו בו אמון מאוד מאוד מלא במי שעמד לצידם והיה איתם כל הדרך. הגאון רבי יעקב קמינסקי, זכר צדיק לברכה, השתתף פעם באיזה מסיבת בר מצווה של הנכד שלו, והמסיבה הייתה ביחד עם כל הכיתה שלו של התלמוד תורה, הייתה להם כאילו בר מצווה כיתתית כזאת. ובמהלך האירוע אז הוא קם, נשא דברים, והוא שואל את הילדים, הוא אומר להם, אני לא מבין איך הקדוש ברוך הוא שאל את בני ישראל אם הם מוכנים לקבל את התורה, וכולם ענו פה אחד נעשה ונשמע. עכשיו, הוא אומר להם, אני לא מבין איך אחד ענה בשם חברו. נעשה, נשמע, זה בלשון רבים.
אתה רוצה לקבל את התורה? תגיד, אני אעשה, אני אשמע. תדבר ביחיד, תדבר בשם עצמך. איך אתה מדבר בשם כל החברים שלך? אתה שאלת מה הם רוצים? תכננתם לפני, ביררתם, בדקת, כאילו, באיזה זכות? וכולם ביחד אמרו, נעשה ונשמע. איך זה יכול להיות? איך זה הגיוני שכולם אמרו פה אחד בלשון רבים ולא כל אחד ענה בשם עצמו? והוא רואה שיש שתיקה, ואף ילד באמת לא יודע לתרץ לו את זה. וכשהוא ראה שאין תשובה בקהל, מה הוא עשה? הוא הוציא סוכריה מהכיס שלו. והוא אומר להם, ילדים, האם אתם רוצים את הסוכריה? אז כולם ענו לו, כן, אנחנו רוצים, בטח. אז הוא אומר, מה זה אנחנו? למה אתם אומרים אנחנו? תגידו, כן, אני רוצה. תדברו, כל אחד שידבר בשם עצמו, שידבר יחיד. למה אתם אומרים אנחנו רוצים? שאלת את חבר שלך, ואם חבר שלך לא רוצה את הסוכריה? ואם חבר שלך בכלל אלרגי למה שיש פה בסוכריות? איך אתה עונה בשם חבר שלך? אחד הילדים קם ואמר לו, אבל הרב, אתה מדבר פה על סוכריה. מי לא אוהב סוכריה? כל הילדים אוהבים סוכריות. ברור שכולם ירצו סוכריה. מה השאלה פה? בדיוק ככה הם הדברים לגבי קבלת התורה. התורה מתוקה כל כך מתוקה, ממש לא פחות מסוכריה. ולכן לבני ישראל לא היה ספק בכלל שהקדוש ברוך הוא מביא להם משהו טוב, מביא להם איזושהי מתנה מאוד גדולה, ולכן הם גם לא היה להם בכלל ספק שכולם ירצו לקבל אותה. ומשם הגיע המושג של נעשה ונשמע. הייתה קבוצה של פילוסופים שהם ישבו, התפלספו להם כדרכם, פילוסופים, אוהבים לדבר הרבה, לקשקשים. והפעם הדיון שלהם על מה היה? מה ההגדרה המדויקת ביותר שאפשר להגדיר עם? כל אחד, כל פילוסוף בא עכשיו עם הדעות שלו. הפילוסוף הראשון בא ואומר, אני חושב שעם זה בעצם קבוצה של אנשים שהם מדברים באותה שפה. אז קם פילוסוף אחר ואמר לו, לא, אבל לא פתאום, אבל תראה את העם היהודי. הם העם היהודי, אבל זה מדבר ביידיש, זה מדבר בצרפתית, זה מדבר באנגלית, זה במרוקאית, זה בתימנית, כל אחד והשפה שלו, ועדיין הם עם. אז זה לא יכול להיות. טוב, קם פילוסוף שני. אומר, אני חושב שאפשר להגדיר עם על ידי הלבוש שלהם. לבוש מסורתי, כשאת רואה את כולם לובשים באותו בגד, זה משהו שיכול להגדיר עם. אז קם פילוסוף אחר, אמר לו, אבל מה פתאום? אבל התימנים יש להם את הגרגוש ואת הבגדים שלהם, האשכנזים יש להם את השטריימל, זה יש להם את החליפות שלהם, המרוקאים יש להם את הכופתנים, כל אחד יש לו בגד אחר, ועדיין כולם שייכים לעם היהודי. לא יכול להיות, זה לא הבגד. ואז מגיע פילוסוף שלישי, ואומר, אני חושב שלא הלבוש וגם לא השפה, וגם אני חושב שמה שמייחד עם, זה תלוי באזור המגורים שלו. זאת אומרת שכולם חולקים את אותו שטח אדמה. זה אומר שהם מוגדרים כעם. אבל אז קפצו כל הפילוסופים ואומרים לו, אתה שכחת? מגילת אסתר. ישנו עם אחד מפוזר ומפורד בין כל העמים. יש יהודים במרוקו, יהודים בתוניס, יהודים בג'רבה, יהודים בצרפת. הם מפוזרים כולם, ועדיין הם נקראים חלק מהעם היהודי. קם אחד הפילוסופים ואמר להם את המשפט שאמר הרב סעדיה גאון, זכר צדיק לברכה. אין אומתנו אומה אלא בתורתיה. ההגדרות אצל עם ישראל שונה מכל עם אחר. הדבר היחיד שמאחד באמת את כל עם ישראל זה התורה שלה. זה ההלכות שלה, זה המצוות שלה. כי בסוף לא משנה באיזה ארץ את תהיי, לא משנה מאיזה עדה את תהיי, כל היהודים בכל העולם מניחים את אותם תפילין. וכל היהודים בכל העולם שמים יד על העיניים ואומרים שמע ישראל באותה צורה. וכל היהודים בכל העולם ביום השביעי שומרים שבת. וכל היהודים בכל העולם מנענעים 4 המינים בחג סוכות. זה לא יעזור. רק אתמול, חברות, אתמול, מי ראתה אתמול אירוויזיון? ראיתן אתמול? לא ראיתן אירוויזיון. הנציג היהודי, הישראלי, זכה מקום שני. ומה הוא עשה? יפה מאוד, יפה מאוד. עם ישראל חי.
עם ישראל חי, חד משמעית. כשעמדו להכריז על הזוכה, המסך התפצל לשתיים. בצד אחד הראו אותו, ובצד שני הראו את זה שכאילו נשאר מועמד מולו. עכשיו, אחד מהם זה מקום ראשון, אחד מקום שני, ונשאר רק להכריז על מי זה מי. הנציג שלנו, הישראלי, שהוא לא דתי, והוא לא הולך עם כיפה ולא הולך עם ציצית. אתם יודעים מה הוא עשה? בפריים טיים מול 12 מיליון איש שצופים בו בכל העולם. שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. אתמול, אני לא צריכה על משהו, תראי מאתמול. גם במקום הכי רחוק, לא משנה איפה אנחנו נהיה, התורה שלנו היא אותה תורה. וזה הדבר היחיד שבאמת מחזיק אותנו ומייחד אותנו כעם. זה הדבק שלנו בסוף כאן בעולם הזה. לא משנה מאיזה עדה אנחנו נהיה, לא משנה איזה מנהגים יהיו לנו, לא משנה אם את שומרת שבת כהלכתה או שומרת שבת בהשתדלות, לא משנה אם את הולכת בצניעות או את לובשת מכנסיים, לא משנה מי את, מה את חלק מהעם היהודי, את חלק מהתורה. התורה טבועה בנפשך. לא משנה איפה את תהיי. אנשים ב7 לאוקטובר היו במסיבות במקום הכי כביכול טמא, כביכול לא קשור, וכשבאו אליהם מחבלים הם התפללו לקדוש ברוך הוא ועשו שמע ישראל. ואת אומרת, מה הקשר עכשיו כפרה? אתה בשמחת תורה חוגג במסיבה. מה הקשר בינך ובין הדת? אבל לא, אבל זה העניין. זה העניין, זה היופי בתורה שלנו, שלא משנה איפה אנחנו נהיה, אנחנו כלי קיבול לקבל אותה. ובחג שבועות אנחנו עומדות לקבל את התורה. אתן מבינות באיזה מעמד אנחנו הולכות להיות כאן? היו בנות שם שאמרו שאם תציל אותי, אני לוקחת על עצמי לשמור שבת, וזה קרה. כן? שמרו שבת. איזה מדהים. זה היה מדהים. איזה מדהים. יש אין סוף של סיפורי ניסים באמת ממה שקרה שם ב7 לאוקטובר. נכון. את יודעת, אני ראיתי יותר נכון כתבה שעוסקת בנושא הזה של 7 לאוקטובר, שהיא אומרת, איך יכול להיות שקרה לנו אסון, אולי האסון הלאומי הכי גדול שקרה לעם שלנו, מאז שהוקמה המדינה. כן, מאז שהוקמה המדינה, לכן דייקתי. מאז שהוקמה המדינה, זה אולי האסון הכי גדול שקרה לנו. וכשקורה דבר כזה גדול, בדרך כלל, מן הראוי שאנשים יבואו ויגידו, כמו ששאלו בשואה, איפה היה הקדוש ברוך הוא? איפה היית? ודווקא קרה הפוך. דווקא קרה גל של התחזקות וגל כזה גדול של חזרה בתשובה, וזה היופי, וזה מה שמייחד אותנו כעם. יש סיפור מאוד מאוד יפה, אמיתי, מארצות הברית, על אישה אחת שככה לא הרגישה טוב, והיא החליטה ללכת לרופא. כמו כל בן אדם לא מרגישים טוב, נכון? הולכים לרופא. הרופא אמר לה בעדינות, במילים יפות, כן? תקשיבי, הגוף שלך צועק הצילו, בסדר? אם את רוצה להיות בעזרת השם בריאה וחיה בחתונות של הילדים שלך, את רוצה לחתן אותם, לרקוד איתם בחתונה, את חייבת לעשות מהפך. למה? האישה הזו הייתה בעודף משקל מאוד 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 גדול, היא שקלה באזור ה-160-170 קילו. והוא אמר לה, את חייבת לחתוך את עצמך לפחות בחצי. לפחות, את רוצה להחזיק מעמד, את בחורה צעירה, את הילדים שלך קטנים. עוד כמה שנים הם התחתנו, את רוצה לרקוד איתם? את חייבת לעשות מהפך. והאישה הזו יוצאת מאוד מבולבלת ממנו, והיא מגיעה לדיאטנית. והיא יושבת מול הדיאטנית, והיא לא יודעת מה לעשות. היא אומרת לדיאטנית, תקשיבי, אני רוצה להיות בריאה, אני רוצה לחגוג עם הילדים שלי, אני רוצה ליהנות איתם, אני רוצה לגדל אותם בשמחה, אני רוצה לשחק עם הילדים שלי בגן שעשועים, אבל אני אוהבת לאכול. אין, זה האהבה שלי, מה, איך אני יכולה למנוע מעצמי לאכול? זה דבר שאני הכי אוהבת בעולם, אני לא רוצה עכשיו להיכנס לאיזה מסע עכשיו קשה ומפרך ואיזשהו באמת משהו דרמטי, אבל מצד שני אני רוצה לחיות. אני רוצה לזכות, לחתן את הילדים שלי, לראות אותם גדלים, אני רוצה להיות שם בשבילם. הדיאטנית מסתכלת עליה ואומרת לה, תקשיבי, אני לא באה לשחק פה משחקים. אם את באה לעבוד, אנחנו נעשה פה תהליך. את לא באה לעבוד, הדלת שם. את רוצה לחיות? את רוצה לחיות בכבוד גם?
אני ואת עכשיו חותמות, חוזה, את חותמת לי כאן, שאת עושה כל מה שאני אומרת לך, לפי התפריט שאני כותבת לך, את לא זזה, לא ימינה ולא שמאלה. אין קשה לי, אין נפלתי, אין מנה מותרת, אין לא בטיח ולא שום דבר. את עובדת לפי התפריט שאני כתבתי לך. כל נפילה שיש לך, כל התמודדות שיש לך, את מרימה לי טלפון. אני זמינה לך 24/7, אני אהיה הפסיכולוגית שלך, אני אעזור לך. אבל מה? את הולכת בדרך שלי ואת חותמת לי. אותה בחורה, באמת, אחרי הרבה לבטים ומחשבות וככה התלבטויות עם עצמה, אמרה, אני חותמת. אני מתחילה עכשיו בדרך חדשה. והתחילה תהליך. והיא באמת לקח לה תקופה מאוד מאוד ארוכה, והיא ירדה במשקל מאוד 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 יפה. ירדה בקירוב באזור 50 קילו בערך. ואז התקרב חג השבועות. עכשיו חג השבועות מלא בפיתויים וביצרים ובעוגות גבינה טעימות. אבל היא אמרה, לא, אני אכין לי עוגת גבינה מהזה של החלבון, אני אעשה לי דברים דיאטטיים, אני אצליח, אני אתמיד, אני את החג הזה עוברת. עכשיו היא חיה בארצות הברית, ושם היא הייתה חלק מקהילה מאוד גדולה של חב"ד. ואצלהם מה היה נהוג בקהילה שם, בכל חג שבועות, כל שנה? שכל משפחה מהקהילה מכינה איזשהו מאכל, והם עושים בחג בבית חב"ד סעודה משותפת, כל אחד עם המאכלים שהוא הביא, עושים כזה שולחן גדול. והיא על המזל שלה, מה נפל לה? לשנע את כל האוכל לבית חב"ד. עכשיו, מסכנה הבחורה, דמיינו רגע את הסיטואציה. היא הולכת עם האוטו שלה, והיא אוספת מזה את הרביולי, ומזה את המוקרם, ומזה את העוגת גבינה, ומזה את הסלט, והאוטו שלה גדוש בריחות, במאכלים, בטעמים. רק תדמיינו מה היה לה באוטו ומה קרה לה. איזו התמודדות הייתה לה. היא יושבת ברכב, מאחורה כל התבניות, כל המגשים, כל העריכות של החג, והיא מרגישה שהיא עומדת להתמוטט. היא מרגישה שכל מה שהיא עכשיו רוצה זה רק לפתוח קופסה אחת, טעימות, רק לטעום, ביס קטן. מכירות את הביס הזה? ביס קטן מפה, הייתי צוחקת כל הזמן על חברה שלי, שהיא הייתה בדיאטה, והייתה אומרת, לקחתי ביס מהמגנום של הילדה, ביס מהעוגה הזאת, ביס. אומרת לה, כפרה, ביס ועוד ביס, אכלת עוגה שלמה. זה לא ביס. אותה בחורה רק רצתה לטעום ביס קטן. והיא לא ידעה מה היא עושה, היא לא ידעה את נפשה מרוב הצער. והיא אמרה, אני מרימה טלפון עכשיו לדיאטנית שלי, נכון? היא אמרה להתקשר אליה, שהיא זמינה לי, אני מחייגת אליה. מרימה לה טלפון. והדיאטנית אומרת לה, את הבטחת, את חתמת, את לא נוגעת בכלום. שימי כבר גז, שימי לבית חב"ד, תורידי שם את כל הדברים, תסיימי עם זה. אני לא יכולה, אני חייבת. אומרת לה, שום דבר, את לא חייבת כלום. בבקשה, רק ביס אחד, שום ביס אחד. את יודעת הרי שזה לא יהיה ביס אחד. את יודעת שזה יתחיל מביס אחד ויגמר ב-20. עזבי אותך, זה לא שווה את זה. לכי, סעי, והיא משכנעת אותה, והיא אומרת לה בטלפון, את לא עושה את זה, את הבטחת לי, את חתמת, והיא מדברת ומשכנעת אותה, והיא אומרת לה בסוף, טוב, את יודעת מה? קחי לך ביס מאיזה חסה, בסדר? קחי, יש לך... איזה חסה? אני רוצה מהמוקרב, איזה חסה? לא ידע מה לעשות. עד שעלה במוחה רעיון, נתקע לדיאטנית הטלפון. פשוט נתקע לה את הטלפון. נכנסה למכולת שהייתה צמודה לאיפה שהיא הייתה. קנתה חתיכת נקניק, נתנה בו ביס, וזהו. אמרה, עכשיו אני בשרית, זהו. אין לי תאוות, אין לי יצרים. תראו, איזה דבר מדהים זה, איזה דבר מדהים זה ההלכות שהתורה נותנת לנו. ברגע שנכנס לנו הגבול של התורה, פתאום כל החשקים והיצרים נרגעים. למה? כי את יודעת שאסור. אז עכשיו זהו, עכשיו את בשרית ואת אומרת, טוב, מה יעזור לי עכשיו כאילו לרצות את העוגות האלה? זהו, הלך, כפרה, אני בשרית. נגמר הסיפור. תראו איזה מדהים זה הכוח של הגבולות שהתורה נותנת לנו. תראו איזה דבר מדהים זה עם ישראל.
יש רגעים שהיצר מדבר, והיצר חזק, והיצר יודע לשכנע, אל תדאגו לו, הוא יודע טוב מאוד, הוא יודע להתחנן, הוא יודע להגיד לך, נו, קחי קובייה אחת של רביולי, חתיכה אחת של חלומי, מה, בקטנה, את לא אוכלת כלום. מה זה קובייה אחת של חלומי? 50 קלוריות, עם טיגון, 60? פשטויות, מה זה? את אוכלת ארטיק, זה 99 קלוריות, זה כלום, זה בקטנה. הוא יודע לשכנע, הוא יודע להתחנן, הוא יודע לבוא, הוא יודע להגיד לך, לא, בבקשה, נו, קצת, זה כלום, אז מחר תעשי הליכה של שעה, תשרפי את זה. היצר הרע מתוחכם, והוא יודע להגיע בתחבולות, אבל התורה שלנו הרבה יותר חכמה מהיצר הרע. כי התורה יודעת לשים את הגבולות. התורה יודעת להגיד לך, עכשיו לא. עכשיו כאן את עוצרת, וזה לא מתוך מקום של עונש, זה לא כלא, זה לא מקום רע. זה חסד, שהתורה עושה איתנו חסד. כי לפעמים האדם לא מצליח לעצור את עצמו לבד, והוא צריך את המשהו החיצוני הזה שיבוא וידע לשים לו את הגבול. את המשהו החיצוני הזה שידע לבוא, לשמור עליו מבפנים. כי הוא בעצמו לא מצליח. וזה הפלא של התורה הקדושה שלנו. היא לא באה לקחת לנו את החיים, היא באה לסדר לנו אותם. היא לא באה להחליש אותנו, היא באה לתת לנו כוח. היא מלמדת אותנו שלא כל רצון צריך מיד לקבל תשובה. לא כל חשק ישר צריך לנהל אותנו. אלא באמת, אני שואלת אתכם, איפה יש לנו עוד עם כזה בעולם? איפה יש לנו תורה כזאת בעולם? עם שיכול להיות באמצע תאווה, בשיא הכי שהוא נמצא בו. ופתאום משפט אחד של תורה עוצר אותו. זהו, את בשרית. או זהו, את שומרת שבת. או זהו, אני לא יכולה. או זהו, אני יהודייה, אני לא עושה את הדברים האלה. אתן מבינות את הכוח של עם ישראל? אתן מבינות את הכוח של התורה שלנו? לא אנחנו נרדפים. נכון. ולא תמיד אנחנו מרגישות מלאכיות, ולא תמיד אנחנו חזקות, ולא תמיד אנחנו גם עומדות בניסיון. בסדר? לפעמים אין מה לעשות, ההתלהבות חזקה קצת יותר מאיתנו. ולפעמים אנחנו פשוט נאחזות כמו חבל הצלה. ככה, ממש כמו חבל הצלה. בגבול שהתורה נותנת לנו, והגבול הזה מציל אותנו. כי התורה לא רק אומרת לנו מה מותר ומה אסור. התורה מזכירה לנו מי אנחנו באמת. תחשבו על זה רגע. אצל איזה עוד עם בעולם אישה יכולה לעצור את עצמה בגלל משפט של אני בשרית? כמה מצחיק זה. אבל כמה כוח יש לשתי מילים כאלה פשוטות. וזה מראה לנו שהתורה היא לא רק איזה רעיון יפה בבית כנסת או בשיעור תורה שאני מעבירה לכן, אלא התורה נמצאת ממש בתוך החיים שלנו, ממש בתוך היום-יום שלנו, בתוך ההצלחות שלנו, בתוך הכישלונות שלנו, בתוך הפספוסים שלנו, בתוך ההחמצות שלנו. התורה שלנו היא בתוכנו. ואת כל התורה היפה הזאת שלמדנו בשיעור הזה, אני רוצה ככה באמת לסכם בכמה מילים מהלב. חג השבועות מתקרב אלינו, אוטוטו, עם חמישי בערב, אנחנו הולכות לקבל את התורה. זה מעמד מאוד מאוד מיוחד, ומקבילים את זה אפילו לחתונה. אתם יודעות, אומרים שכלה שומרת 7 נקיים עד שהיא מתחתנת, עד שהיא מגיעה לחופה, שהיא סופרת 7 נקיים. אנחנו מפסח ועד שבועות סופרים 7 שבתות תמימות, נכון? בשיר של ספירת העומר. 7 שבועות שאנחנו שומרים ומקבילים את 7 שבועות האלה ל7 הימים הנקיים. כמו כלה שמחכה לחתן שלה. אנחנו מחכים לתורה שלנו כמו כלה שמחכה לחתן שלה. אז בואו ננצל באמת את הימים האלה של החג לקדושה, ללמידה. וכשאני אומרת למידה, אני לא רק מתכוונת שנשב בשולחן חג ונחליף מתכונים, אלא באמת שתשבו עם עצמכם, תעצמו עיניים, תנסו רגע לדמיין את עצמכם במעמד הר סיני. תנסו לדמיין את עצמכם במעמד קבלת התורה. תנסו לדמיין איך אתן הייתן מרגישות במעמד הזה, ואיזה זכות יש לנו שאנחנו חלק מהעם הזה. משפט אחרון באמת לסיכום. הלכה קטנה, חשוב לי שאנחנו נדע את זה כנשים. החג שלנו יוצא בעזרת השם חמישי, שישי ושבת. כמו שאנחנו יודעות, אסור לעשות הכנה מקודש לחול, ואסור לעשות הכנה מחג לשבת. אוקיי? אז יש 2 אופציות. או שאת מבשלת את הכל, כולל הכל לפני החג,
או שאם את מתכננת בחג להעביר מאש לאש ולבשל לשבת, את צריכה לעשות מה שנקרא עירוב תבשילים. מה זה אומר עירוב תבשילים? פשוטו כמשמעו, לערב תבשילים. את לוקחת לחם, כזית לפחות, אז זהו, בנוסף ללחם, יש כאלה שלוקחים ביצה, זה חייב לחם ועוד משהו, צריך לערב 2. יש כאלה שלוקחים ביצה, אבל המחמירים לוקחים ממש תבשיל, אוקיי? זה אומר, ממש משהו, בישלת משהו לחג, קחי ממנו 2 כפות, שימי לך באיזה קופסה או חמגשית בצד, אוקיי? את התבשיל הזה, או את הביצה, או את התבשיל, את לוקחת עם כזית של לחם, ואת אוכלת אותו בשבת. יום שבת. כן, או בשבת בצהריים, אפשר סעודה שלישית. זה בדרך כלל, הרוב אוכלים מסעודה שלישית. אבל לא חייב, את יכולה במהלך השבת. שאלה חשובה. כן, מה? את אמרת שאי אפשר להכין מחג לשבת, אז אנחנו בבעיה פה. כי לחמישי, שישי שבת, חמישי בערב זה ערב שבת. לא, אפשר להכין אם עושים עירוב תבשילים. אפשר להעביר. אם עושים. לא, אני מתכוונת. מאיזה בחינה? מיום חמישי להכין הכל גם לשבת. את יכולה, בטח, בוודאי שאת יכולה. אין הכנה. לא, אמרתי בוודאי, אם את לא מכינה את הכל מראש, אז יש אז צריך לעשות עירוב תבשילים, בדיוק. אם את לא מכינה, ואת בעצם... והעבר שלי זה הנחות. להעביר מאש לאש, אתם יודעות איך מעבירים מאש? תראי, הרב עובדיה מתיר את זה מלכתחילה, אז אנחנו סומכים על דעתו. יש תחיש גס להיום, אמנם. נכון. אבל קצת בעייתי. יש, תראי, הבעיה היא יותר בכיבוי מאשר בהדלקה. הבעיה היא יותר בכיבוי מאשר בהדלקה. יש לך גז, מי שמכירה, מחברים את זה למערכת של הגז, משהו שאת קונה אותו חד פעמי עולה 250-300 שקל, מתקין גז מגיע להתקין לך את זה, ואז זה כמו טיימר, כמו שעון שבת, ככה. את יודעת שעכשיו את רוצה שהגז ידלק לך סתם חצי שעה, את רוצה לבשל, מותר לך בחג, את מסובבת אותו כמו שעון, ככה. מסובבת אותו על 30 דקות, ואז 30 דקות הגז דולק, אחרי 30 דקות הוא מתקבל לך לבד. זה מלכתחילה, זה מצוין. מי שאין לך הגז, מנתקת את הכבל של הגז, ואז היא מעבירה מאש לאש, או את משאירה נר נשמה דלוק מלפני החג, את מדליקה נר נשמה, עם האש את מעבירה עם גפרור, את מסובבת את הכפתור של הגז, של הקיריים, עכשיו לא יצא לך אש כי הוא לא מחובר לחשמל, אין לו מאיפה להדליק את הניצוץ, אז ברגע שאת מסובבת את מביאה את האש עם גפרור, נדלק. איך מכבים? הבעיה היא בכיבוי, אסור לך לסובב ולכבות, יש כאלה ששמים סיר עם מים ומחכים שהמים יגלשו ואז המים מכבים. יש כאלה שאומרים שזה הורס את הגז. זהו, יש כאלה שאומרים שזה הורס את הגז. הרב עובדיה מביא רעיון פנטסטי שאני עושה את זה בבית שלי האישי, עם כף. יש את הנקודה הזאת של המצת לכל קיריים, לכל אחד בין הארבעה, יש כמו ברזל קטן כזה, בליטה שממנו יוצא הקיריים. את מניחה שם כף, ובעצם את חונקת את האש, ואז האש מתקבל לך לבד. הרב עובדיה מתיר את זה. עם תבנית חד פעמית על הגז, ומקבל את זה. עם תבנית גם לא ניסיתי. אוקיי, מעולה. תראו, לומדים. רגע, אחרי שנכבה אפשר לסובב, בטח, אין בעיה. אהובות שלי, שיהיה לנו חג שמח, ובשורות טובות, שמחתי שבאת. ביי, אהובות שלי.